טוב, אז שלום לכולם, אני ממש שמח לפתוח את הכנס הזה, את המפגש של לוחמות בסייבר, כנס ייחודי, צריך להגיד שכל המרצות, כל המרצים, כל המרצות הם נשים, אני מסתכל פה על הקהל ולדעתי יש פה רוב נשים מובהק, כשמדברים על עולם הסייבר זה לא טריוויאלי, זה יופי של דבר. זה תענוג ואני חושב שזה יוזמה ברוכה בהחלט ככה לכוונן גם כנס בכיוון הזה כשאנחנו מדברים על עולמות הסייבר אז אני אתחיל קודם כל בתודה אז כמו שהציגו אותי אני יורם אלדר מנכ"ל הלשכה לטכנולוגיות המידע בישראל ואני אתחיל כמו שאמרתי בתודה קודם כל על האירוח של מכללת אונו על השיתוף פעולה שיש לנו ללשכה לטכנולוגיות המידע עם הקריאה האקדמית אונו אז תודה רבה תודה רבה כמובן לכל המרצות וכמובן להילל שמוביל ביד רמה <coughs> הוא גם חבר נשיאות הלשכה גם מוביל ביד רמה את מרכז המצוינות של הסייבר בלשכה שתכף נגיד כמה מילים אבל באמת ממש ככה בבריף אני רוצה לתת איזושהי סקירה קצרה על הפעילות של הלשכה, מי אנחנו, מה אנחנו, למי שלא מכיר. אז קודם כל הלשכה לטכנולוגיית המידע בישראל היא עמותה, מלכ"ר, ארגון שלא למטרות רווח, בעצם זה ארגון מקצועי של הקהילה, לטובת הקהילה המקצועית, אנחנו מהווים בית מקצועי לקהילת ההייטק בארץ, פלטפורמה של פעילות ענפה. Uh, בתחומי ה-IT uh, והייטק השונים שתכף קצת יחשפו אליהם, uh, הסמכות מקצועיות, uh, מפגשים, מיטאפים, uh, עולמות uh, שלמים שאנחנו בעצם uh, נוגעים בהם uh, והיפה שהארגון הזה מתבסס על מתנדבים, uh, אנחנו מדברים על ארגון שבעצם uh, מובל uh, על ידי מטה מאוד מאוד מצומצם של ארבעה מקבלי שכר וכל שאר הפעילות הענפה שאתם תראו נעשית באמצעות כמאה מתנדבים בתחומים שונים שמובילים, מתנדבים לקהילה ובעצם עושים את הפעילות, הם יכולים לראות את חלקם שנמצאים פה, אם זה נשיאות הלשכה, דירקטוריון, אנשים פעילים בתעשייה שלנו שבאים ומתנדבים ובעצם מובילים פעילויות בלשכה. אז קצת מבחינת מספרים. היום בלשכה יש מעל ארבעים אלף חברים, יש לנו מעל מאה ארגונים וחברות שחברות בלשכה, חברות בלשכה, תכף נסביר מה זה החברות בלשכה, אנחנו מקיימים מעל שבעים אירועים בשנה, שזה המון, בדרך כלל שלושה ארבעה בשבוע בתחומים שונים, אם זה מיטפים, אם זה שולחנות עגולים ועוד ועוד פעילויות, יש לנו 16 מרכזי מצוינות ועוד שישה פורומים. מה זה, הש... מה זה המרכזי המצוינות? אנחנו בעצם נמצאים פה היום במפגש של מרכז המצוינות של הסייבר בלשכה. אתם יכולים לראות את מרכזי המצוינות למעלה, יש לנו היום 16 כאלה בתחומי ידע שונים, שבכל מרכז מצוינות כזה עומד פיבוט מהתעשייה, כדוגמת הלל שמוביל את... בתחום הסייבר, בכל אחד מהמרכזים האחרים זה מובילים אחרים כמובן בתחומי הידע השונים, advisory board סביבם של מתנדבים ובעצם מובילים פעילות שלמה ועשייה במהלך השנה, מנטורינג, מיטאפים, שולחנות עגולים, ניירות עמדה, חומרים מקצועיים וכולי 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 לטובת הקהילה המקצועית וכמו שאתם רואים יש 16 כאלה מאוד מאוד פעילים, החלק התחתון אתם יכולים לראות את הפורומים אם בחלק העליון זה בעצם הקהילה המקצועית כולה, זאת אומרת כל מי שעוסק בתחום הסייבר יכול להיות בקבוצה ובקהילה הזאתי וליהנות מכל הפעילות, כמובן שהוא יכול להיות בכל אחד ממרכזי המצוינות, לאו דווקא באחד. הפורומים למעלה הם פורומים יותר של מנהלים, של מספרי אחד, אם זה מנמרים, מנכ"לים, אם זה סיסואים, יש לנו פורום של מעל 200 סיסואים במשק מכל המגזרים. שמנהלים פעילות ענפה במהלך השנה, יש לנו פורום של מנהלי תשתיות IT, אנחנו הולכים להקים עכשיו פורום של CDOים, והלשכה הולכת ומתפתחת בצורה מאוד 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 יפה, רק ככה קצת לסבר את האוזן ואת העין, ולראות את ה... כשאמרתי מעל 70 פעילויות, כל מרכז מצוינות כזה מקיים לפחות פעילות אחת ברבעון, אז תכפילו ואתם רואים לוח האירועים של 2023 פלוס הפעילות של הפורומים, אז באמת פעילות חוצת נושאים מאוד מאוד מרתקת ומעניינת. אחת לשנה יש לנו את הוועידה השנתית, ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע. כבר אני מזמין אתכם לשריין את המועד 30 לאוקטובר. ועידה מאוד מאוד גדולה, כשלושת אלפים משתתפים, מליאה, מסלולים, מקצועיים, כנס מאוד מאוד הייתי אומר יוקרתי ואתם מוזמנים כבר לשריין, עוד מעט אנחנו כמובן נתחיל ברישום. איך מצטרפים ללשכה בעצם, לכל האקו סיסטם הזה ונהנים מכל הפעילויות? יש לנו שני מסלולים, מסלול אחד זה החברות האישית, כל מי שרוצה, כל מקצוען שרוצה להצטרף ללשכה ולהיות חשוף לכל הפעילות, לקבל את המגזין של הלשכה, להיות חשוף לפעילות המקצועית, להשתתף וכן הלאה. יכול להצטרף ללשכה, משלם 190 שקל לשנה, הוא חבר לשכה, הוא כמובן יכול להיות פסיבי, יכול להיות אקטיבי, להוביל פעילויות וכן הלאה. והחלק השני זה... ארגונים שמצטרפים, אותם 100 ארגונים שכבר אמרתי לכם שהצטרפו ויש עוד הרבה כאלה שמקבלים בעצם סט שלם של פעילויות והטבות מעבר לזה שכל העובדים הופכים להיות חברים בלשכה ונהנים מכל הפעילות. אז יש פה סדרה של דברים שגם הארגון כארגון מקבל, אם זה ייעוץ מקצועי ללא עלות, אם זה הרצאות לארגון וכן הלאה, לא אפרט את כל הדברים. ככה קצת לראות מי כבר נמצא בתוך הלשכה, אתם יכולים לראות גם מצד של ונדורים, ספקים, חברות IT, חברות אינטגרציה וכן הלאה, אבל גם אה, מה שנקרא לקוחות, גם ארגונים רגילים מכל מגזרי התעשייה, כשאנחנו מדברים על המנהל או סמנכ"ל המערכות מידע, עם כל האגף מערכות מידע, זאת אומרת כל הארגון עצמו מצטרף, אתם יכולים לראות פה מכל המגזרים של התעשייה, ואני יכול להגיד לכם שזה הולך ופורץ, כי הלשכה נמצאת מתחת לרדאר, ואנחנו היום ככה יותר ויותר גם משווקים את הפעילות, וזו הסיבה גם שאני פותח בכל כנס וככה עושה את החשיפה הזאת כדי שבאמת אנשים ייחשפו לפעילות ויכלו להיות שותפים. ופה אני מזמין אתכם להצטרף ללשכה, בין אם זה בצורה פסיבית, כמו שאתם הגעתם הנה, לשבת ולשמוע ולהקשיב ולהיות שותפים. ואנחנו מחפשים גם מתנדבים, יש לנו המון פעילויות שאנחנו... שאפשר להתנדב ולהוביל אותם, אם זה בהרצאות, ואם זה להוביל פעילות כזו או אחרת, או מרכזי מצוינות חדשים שאנחנו רוצים להקים. אז אתם מוזמנים להיות שותפים לכל האקוסיסטם היפה הזה, שבסופו של דבר זה, כמו שאמרתי, ארגון של הקהילה, שלכם, לטובת הקהילה המקצועית. אז תודה רבה, ואני משוכנע שיהיה לנו היום יום מרתק, אז תהנו. תודה.